רבותיי, ידוע שאצל הקדוש ברוך הוא כתבו חכמנו ז"ל, אדם שמברך אשר יצר בחשיבה. תשמעו לי, הרבה חושבים שהם אומרים אשר יצר, אבל תדעו לכם שזה רחוק מאוד מהאמת. בשביל לברך אשר יצר, אל תתחילו לברך. תלכו עכשיו, תפתחו משנה ברורה. תפתחו, אני לא יודע מה, רבנו אבי נשחי, רבי ילקוט יוסף, לא משנה איזה ספר, תלמדו מה פירוש המילים. אני לפעמים שואל אנשים, תגיד לי חמוד, מה פירוש המילה נקבים, נקבים, חלולים, חלולים? הוא אומר, אני לא יודע, נקב וחלול. אתה שואל אותו, מה ההבדל בין נקב לחלול? הוא אומר, יכבשתישת, אני לא יודע. סליחה, למה כתוב אשר יצר? את האדם בחוכמה, ולא כתוב אשר ברא את האדם בחוכמה. אה, הוא לא יודע. מה זה המילה נס? על ניסיך ועל נפלאותיך. ברוך אתה השם רופא חול בשר ומפליא. מה זה המילה מפליא? כי נפלינו אני ועמך. מה זה להיות המילה פלא? מה ההבדל בין המילה פלא לבין המילה נס? הרבה לא יודעים. אני לא בתיקה ללמד. אפשר להרים אליי טלפון, אם ירצה השם, ואני אסביר לכם ב אם ירצה השם במילה במילה, אין לי בעיה. אבל כשאדם עומד, וברוך השם, עבר הניתוח בשלום, הלך לנוחיות, וברוך השם, יצא משם בשלום. זה חסד עצום. השבוע אמרתי להם סוד עמוק בדבר הזה, יכול להיות שיהיה לי זמן, אני אגיד לכם אותו בלי נדר. ואז הוא צריך להגיד תודה רבה על הניתוח. ברוך השם, המעיים עבדו. ברוך השם, החלחולת עבדה. ברוך השם, חלק מהבשר, מהאוכל נשאר בגוף. וחלק הבירור הרע יצא. מה, אמרת תודה רבה לשם? באמצע התודה רבה של אשר יצר לא מנקים כלים, גם לא זזים ולא הולכים, אלא עומדים רגיל כמו שאנחנו עומדים בשמונה עשרה. לא זזים. כמה לוקח להגיד אשר יצר? חצי דק, דקה. אבל להגיד אותו עם ניקוד ועם פסיקים. אשר יצר את האדם בחוכמה. מה זה בחוכמה? מה אלוקים חכם? מה הוא צריך את האישור שלי ושלך? שהוא חכם? וברבו נקב, נקבים, חלולים, גלוי וידוע. הנה ראיתם רבותיי מה הקורונה הזאת עושה, עושה הכל? זה משהו קטן בבא, בנשימה. תראה השם מרחם, כמה מסכנים תלמידי חכמים ורבנים נפטרו אתמול שלשום, אחד עם 14 ילדים. ויש הרבה אנשים צדיקים. ומסכנים תקועים שם עם הבעיה הזאת ואנחנו ברוך השם נושמים שימו לב כמה חסדים אלוקים עושה עם ארץ ישראל לעומת אמריקה, בריטניה, רוסיה וכל המקומות האלה